מה את מנגנת? כל מיני. בעיקר ג'אז. אני מאוד מאוד אוהב את הג'אז הישן של פעם. זה של הכושים. זה של הכושים. שמנו אותה בעולם של ג'אז, אני חושבת שזה גם מתאים, יש איזה משהו בבלוזיות, בעמימות של העולם הזה, של איזה רוקסטאר בקדמת הבמה, ולא יותר מדי משוויצנית וכזה חיי הלילה המטורפים, כי היה חשוב גם לשמור על כנות איתה, בשביל שברויד יתאהב בה. ניגנת לך על הסקסופון, אבל אני הרגשתי כאילו את מנגנת עליי. אני חושבת שבג'אז יש משהו סול סינגרס כאלה, שזה דרך הנשמה וזה מין נתינה כזאת לקהל, ויש בזה איזה טון של תפילה מסוימת. החיבור ביניהם נעשה על המקום הזה. אני נותנת לו את הדיסק שלי והוא שומע אותו, כאילו דרך זה המפגש שהוא הרבה יותר קל. לעומת אם היא הייתה מנגנת רוק אנד רול, אז אני לא בטוחה אם הוא היה כל כך מתחבר.